מה שקרה זה הייתה מסיבת סיום בספורטן בפתח תקווה. הילדים היו בבריכה, אחר כך הכנו להם לאכול המבורגר עם צ'יפ. פתאום היא הגיעה בקטע של בלחץ, אני לא יכולה לנשום, אני לא יכולה לנשום. אז כזה נעמדתי מאחורי, אבל התחלנו לעשות תרגילי נשימה, אמרתי, תנשמי, תשפי, תנשמי, ושורף לי בגרון. אמרתי, טוב, תשבי, תירגעי. לא שאמרתי, תשבי, תירגעי, ועזבתי אותה, טרף! נפלה. באופן אוטומטי, באתי להנשים אותה. ברגע שהנשמתי אותה, הרגשתי שכל האוויר שאני מכניס יוצא לי בחזרה החוצה. ואז הבנתי שמשהו פה לא תקין. אתה מחזיק בן אדם ואתה מתפלל לזה שהלוואי להיות בחיים. כי אתה כחולה. לקחתי אותה והתחלתי לרוץ, ככה, איך שאני. בגד ים מרחב. התמונה הייתה לא ברורה, ילדה ילדה גדולה. היא בערך בגיל של הבת שלי, ואני רואה אבא מחזיק ילדה ככה על הכתף. וברגע שנכנסנו לבית החולים, אז ילנית באה והתחילה לצרוח עליה, מה קרה לילדה, מה קרה לילדה? פעם ראשונה שנתקלתי בהחייאה, שאני צריכה לעשות עם שתי ידיים, מה שיש לי, כאילו, שזה אני. ואמרתי, תשכיב אותה על הרצפה, בתוך המעלית. כשהגענו למד, אמרתי, תשים אותה פה מחוץ למעלית, רצתי לתוך המיון. צעקתי, מהר מהר תעשו קוד החייאה, תקראו לכולם מבחוץ. מיד הגענו לחדר מיון, ראינו ילדה כבת 10 שנים, במצב קשה, כחולה לגמרי. אנחנו לא הבנו בכלל איפה זה עומד ועד כמה המצב חמור. בערך 5 שניות אחרי שהוא הרים אותי, אני עצמתי את העיניים, אני זוכרת, ואז התעוררתי בטיפול נמרץ. העזרה הראשונה מצוינת בחדר המיון, והטיפול לאחר מכן בטיפול נמרץ, למעשה הציל אותה. היה לי גם אפיפן בתיק, אני רק לא ידעתי שאני צריכה להשתמש פה במקרה הזה. רק פה בשניידר שקיבלנו את ההדרכה והתבירו לנו, אז הבנו בדיוק למה האפיפן משמש. מזל שמרכז שניידר היה כל כך קרוב לספורטן, וזה אפשר לנו את ההגעה המהירה, בזמן מאוד קצר כדי להציל את החיים של רז. אנחנו לא הכרנו את שניידר לפני עד אותו יום, ומתאום אני מברכת את היום הזה, כי מעבר לטיפול המדהים שהיא קיבלה בטיפול נמרץ, ומעבר לכך המשכנו גם טיפול פסיכולוגי כאן, פסיכולוג רוי שופן, שאני מורידה את הכובע בפניו עם העבודה שהוא עשה, כי הייתה בחרדות מטורפות. עצם זה שהיום היא לא מפחדת להיכנס למסעדת סושי, ששם יש את הכי הרבה הדברים שהיא אלרגית אליהם, ולהניח את הידיים שלה בלי פחד על הדלפק, על השולחנות, אז זה אומר דרשני, וזה נטו תודה גדולה לרועי. אין לי מילים להגיד. תשמע, הם הצילו את הילדה, הם הביאו לנו אותה בחזרה לחיים. אנחנו משתדלים לחיות את החיים הכי רגילים, משתדלים להקנות לך חיים הכי נורמליים שאפשר. היא אוהבת לשיר. שיר על השיר זה החיים שלה, השיר זה האהבה שלה. ואתם עוד תשמעו עליה, ואותה.